שלום לכולם, אני סמדר יפרח והיום אני רוצה להראות לכם איך לסרוג מכנסיים קצרים לתינוקות. כאן עוד אני צריכה להוסיף חגורה. המכנסיים מתאימות לגיל 3 חודשים עד 6 חודשים. אני סורגת מלמעלה עד למטה. את הפטנט אני אוהבת לסרוג בשתי מסרגות כי זה יוצא יותר צמוד, ואת שאר המכנסיים אני סורגת במסרגה אחת. את הפטנט אני סורגת עם מסרגות מספר 5, ואת המכנסיים אני סורגת במסרגות מספר 5.5, עם חוט מתאים לתינוקות. אם אתם רוצים את המכנסיים יותר גדולות, תיקחו מסרגות עם מילימטר יותר גדול, כשהפטנט המסרגות שלו מעט יותר קטן מהמסרגה אחת ועם חוט מתאים. אז בואו נתחיל. החלטתי לסרוג את הפטן בצבע לבן ואת המכנסיים בצבע צהוב. אני עוצרת עין ומעלה על המסרגה 73 עיניים. אני סורגת עם חוט לתינוקות עם מסרגות מתאימות. בדרך כלל החוט שלי מתאים למסרגות 4.5-5. אני מעלה 73 עיניים. אני אוהבת לעשות את זה על מסרגה אחת. יש כאלה שאוהבים לשים את שתי המסרגות לעלות עיניים ולהוציא אחד, ואחר כך הפטנט נשאר רופף. לכן אני מעלה אותם על מסרגה אחת, 73 עיניים. 5, 6, 7, 8, 9, 10. אני אסיים ואני אחזור אליכם. אני העליתי 73 עיניים. אני סורגת. עין ימין ועין שמאל. תשתדלו לסרוג צמוד. מאוד חשוב שהפטנט יהיה צמוד ולא רופף. אני אסיים את השורה ואני אחזור אליכם. אני סורגת עד העין האחרונה של השורה. הופכת את העבודה. שימו לב, את העין הראשונה אני לא סורגת, אני רק מורידה אותה למסרגה. העין הבאה מראה לי שזה בצד שמאל, ולכן אני סורגת אותה בשמאל. תשתדלו לסרוג צמוד, מעבירה לצד ימין וסורגת עין ימין, ושוב פעם את כל השורה עין ימין ועין שמאל. שימו לב באיזה צד העין. אם אתם רואים זה ימין, וכשזה בצורה כזאת זה שמאל. כל תחילת שורה אני לא סורגת את העין הראשונה, אני רק מורידה למסרגה. אני סורגת בערך 12 שורות. 4 סנטימטר. אני אסיים את החלק הזה ואני אחזור אליכם. סיימתי את החלק של הפטנט ועכשיו יש שתי אפשרויות: או להוריד אותם במסרגה השנייה ולסגור את העיניים, או לקחת מסרגה אחת וכל עין לסרוג אותה. אני נכנסת בעין הראשונה ומוציאה חוט. בכל תחילת שורה אני שוב נכנסת בעין הראשונה ומוציאה חוט וסורגת את שתי העיניים ביחד. אני נכנסת בעין הבאה, מוציאה חוט וסורגת את שתי העיניים ביחד.
נכנסת בעין הבאה, מוציאה חוט, שלא ייפלו עיניים, לעבוד לאט ובזהירות בשורה הראשונה, וסורגת את שתי העיניים ביחד. עין למסרגה, אפשר גם, סורגת העין שהורדתי וסוגרת. ככה אני סורגת את כל השורה. נפגש בסוף השורה. הגעתי לסוף השורה, שני עיניים אחרונות. אני מוציאה את המסרגה. מה שאני עושה עכשיו, אני הופכת את העבודה. מחזיקה את תחילת השורה בצורה ישרה. נכנסת בעין הראשונה, מוציאה חוט, ושימו לב, אני לא סורגת, אני סוגרת. אני מעלה עין. גוזרת את החוט. ומושכת. משאירה קצת חוט לתפור את הפטנט. עכשיו יש לי בשורה 72 עיניים. אני מחליפה את המסרגה למספר 5.5 שמתאים לחוט שלי. את הפטנט סרקתי עם מסרגות מספר 5. אני נכנסת בעין הראשונה. סורגת חצי עמוד. ועכשיו אני רוצה להסתיר את החוטים בתוך הסריגה. אני עושה עלייה של עין אחת. יש לי כבר שתי עיניים. נכנסת בעין הראשונה. שהחוטים האלה צמודים לסריגה, אני סורגת שני עיניים ביחד ושוב שני עיניים ביחד. אני נכנסת בעין הבאה, סורגת שתי עיניים ביחד ושוב שני עיניים ביחד. את כל השורה אני סורגת עמודים, אבל אני רוצה להסתיר את החוטים. אני לא אוהבת שיש הרבה קשרים. עכשיו אני יכולה לחתוך את החוטים השארית, זה מספיק. והחוטים מוסתרים בתוך הסריגה. אני סורגת את כל השורה העמודים. מבחינתי זאת השורה הראשונה שלי. אני לא מחשיבה את השורה שהורדתי את העיניים משתי מסרגות למסרגה אחת. נתראה בסוף השורה. הגעתי לסוף השורה. העין האחרונה.
תוודאו שיש לכם עכשיו 72 עיניים. אני נכנסת בעין הראשונה של תחילת השורה. שימו לב, אני לא סורגת, אני סוגרת. עכשיו, מי שרוצה יכול עכשיו לתפור את הפטנט כאן, את החלק הלבן, ומי שלא רוצה עכשיו יכול אחר כך. אני תפרתי את החלק הלבן. בכל תחילת שורה אני מעלה שתי עיניים, נכנסת בעין הראשונה, סורגת שתי עיניים ושוב שני עיניים. השורה השנייה, אני סורגת שבע עיניים. שתיים. שלוש. ארבע. חמש. שש. שבע. ובעין השמינית אני סורגת שתי עמודים. אחד. שתיים. בשורה השנייה, כל עין שמינית אני סורגת שתי עמודים. אני רוצה להגיע ל-81 עיניים בסוף השורה. נתראה בסוף השורה. הגעתי לסוף השורה, אני סוגרת אותה. השורה השלישית. אני מעלה שתי עיניים, מלפפת את החוט על המסרגה, נכנסת בעין הראשונה, סורגת שתי עיניים ושוב שני עיניים. אני מלפפת את החוט על המסרגה, נכנסת בעין הבאה, סורגת שתי עיניים ושוב שני עיניים. עכשיו יש לי 81 עיניים ואני צריכה להגיע ל-80 עיניים. אני אצמצם בסוף השורה. נתראה בסוף השורה. הגעתי לסוף השורה, השארתי שתי עיניים. אני מלפפת את החוט על המסרגה, נכנסת בעין הבאה, סורגת שתי עיניים, מלפפת את החוט על המסרגה, נכנסת בעין האחרונה, וסורגת שוב שני עיניים, וסורגת את שלושתם ביחד. וכך צמצמתי עין, ונשארתי עם 80 עיניים. אני סוגרת את השורה. השורה הרביעית, אני מעלה שני עיניים, מלפפת את החוט על המסרגה, נכנסת בעין הראשונה, סורגת שני עיניים ושוב שני עיניים. אני סורגת את כל השורה עמודים. משורה 4 ועד שורה 11 אני סורגת עמודים. אני מעלה לכם טיפ חשוב. טיפ חשוב. עכשיו אני סורגת סוודר למכנסיים החמודות האלה. הטיפ הוא, כשאני מגיעה לחיבור השורות, כמו כאן, ששמתי את זה בצד ולא רואים, אני אגלה לכם את הסוד. כשאתם רואים שחיבור השורות פונה לכיוון שמאלה, מושך את השורות שמאלה, אז אתם מעלים עין בסוף השורה. אבל אל תשכחו לצמצם עין בתחילת השורה הבאה. כשאתם רואים שחיבור השורות
לא רואים את זה אצלי כי אני עושה את זה. נוטה לכיוון ימינה. אתם מצמצמים עין בתחילת השורה, אבל אל תשכחו בשורה הבאה לעלות עין בסוף השורה. כאן צמצמתי עין, אתם רואים? ולכן כאן אני מסיימת את השורה, אני עושה שורה נוספת, ובסוף השורה אני מעלה עין בצד הזה, בסוף השורה. ולכן לא רואים כמעט את חיבור השורות. ולא בכל שורה אני מצמצמת או מעלה עין. רק אם אני רואה שחיבור השורות נוטה לצד ימין או לצד שמאל. נתראה בסוף שורה 11. סרקתי 11 שורות. אני סוגרת את השורה. ועכשיו אני רוצה לסגור את השורה לגמרי. אז אני מעלה עין, גוזרת את החוט ומושכת. מכאן רואים את חיבור השורות, פחות או יותר. ואני לא רוצה שיראו אותם, ולכן אני לא ממשיכה את הסריגה. אני רוצה שחיבור השורות יהיה בצד, ואז הוא פחות בולט. כמעט ולא רואים, אבל רואים. לכן אני סופרת מההתחלה שגזרתי את החוט 20 עיניים, ואז אני מתחילה לסרוג מעין 21 40 עיניים. אני מתחילה לסרוג מעין 21. אני משחילה את החוט, את הקצה של החוט אני מצמידה לסריגה, ומעלה שני עיניים. נכנסת בעין הראשונה, סורגת שתי עיניים, ושוב שני עיניים. נכנסת בעין השנייה, סורגת שני עיניים ושוב שני עיניים. לא לסרוג צמוד ולא רופף מדי. נכנסת בעין הבאה, סורגת עוד עמוד, שימו לב, אני תופסת את הקצה של החוט כדי להסתיר אותו בתוך הסריגה. החוט מוסתר בפנים ויש לי פחות קשרים. אין קשרים אצלי. אני אוהבת לסרוג נקי. אני אסרוג 40 עמודים ואני אחזור אליכם. סרקתי 40 עיניים, ועכשיו אני רוצה שתראו את זה. זה הצד היפה וזה הצד הפחות יפה. תבחרו את הצד שיפה לכם ותהפכו, אם צריך, לצד היפה. אני תופסת את הקצה השני של תחילת השורה, שהתחלתי את ה-40 עיניים. וסוגרת. מעלה שתי עיניים,
נכנסת לעין הראשונה, סורגת שתי עיניים ושוב שני עיניים. תספרו שיש לכם בכל שורה 40 עיניים. ממשיכה לסרוג עמודים 5 שורות. אני סורגת את השורה מסביב בצורה כזאת 5 שורות. אני אסיים לסרוג 5 שורות ואני אחזור אליכם. את הסמן אני משאירה על השורה הזאת. סרקתי 5 שורות. אני סוגרת את השורה. ומחליפה צבע לעשות סיומת. אני סורגת שתי שורות חצאי עמוד. אני מעלה עין, נכנסת בעין הראשונה וסורגת. לא לסרוג צמוד ולא רופף. נכנסת בעין הבאה. אני מסתירה את החוטים בתוך הסריגה כשאני מצמידה את החוטים לסריגה וסורגת מעל. נכנסת בעין הבאה וסורגת. בעין הבאה גוזרת את שאריות החוט. וממשיכה לסרוג את כל השורה חצי עמוד. נתראה בסוף השורה. סיימתי את השורה, אני סוגרת. מעלה עין אחת, נכנסת בעין הראשונה וסורגת. ואת כל השורה השנייה אני סורגת שוב חצי עמוד. נתראה בסוף השורה. הגעתי לסוף השורה ואני סוגרת. החלטתי לסרוג שורה נוספת. נתראה בסוף השורה השלישית. הגעתי לסוף השורה, אני סוגרת. מעלה עין, גוזרת את החוט ומושכת. את החוט אני משחילה אותו רק בלבן כדי להסתיר אותו ובצורה ישרה. גוזרת את השארית עכשיו אני מגיעה לחלק השני. שימו לב איך אתם ממשיכים את השורה. פה נשאר רווח, אז תשימו לב שאתם לא עושים טעות. אני נכנסת בעין שהיא לא סרוגה, מעלה שתי עיניים, נכנסת בעין הראשונה, סורגת שתי עיניים ושוב שני עיניים, ושוב אני סורגת
מסביב 40 עיניים. יישאר פה פתח, אני תופרת אותו בסוף. את הסמן אני כבר לא צריכה. אני אחזור אליכם בסוף השורה. הגעתי לסוף השורה, שרקתי 40 עיניים. עכשיו שימו לב לפתח שנשאר פה. שימו לב שאתם לא סורגים את העין שכבר סרוגה. אני סוגרת את השורה עם תחילת השורה שהתחלתי לסרוג. מעלה שתי עיניים, נכנסת בעין הראשונה, סורגת שתי עיניים ושוב שני עיניים, וממשיכה עמודים עוד 4 שורות. אתם רואים? זה הפתח שנשאר, ואת זה אני תופרת בסוף. אז תשימו לב איך אתם סורגים בפינה הזאת. אני עושה אותו דבר, עוד 4 שורות של עמודים ו3 שורות בצבע לבן אצלי של חצי עמוד. וככה אני מסיימת את הסריגה של המכנסיים. בסוף אני מוסיפה פה חגורה. אני אסיים את השלב הזה ונגיע לחלק של החגורה. אני סיימתי את המכנסיים. אם אתם זוכרים שאמרתי שאני רוצה שהתפר יהיה בפינה, בצד, ולא באמצע, לכן זה יצא חלק ויפה. תפרתי את החלק הזה, אני אפילו לא יודעת, הנה כאן, תפרתי אותו. נשאר לי לתפור כאן. אני הופכת את המכנסיים. ואני רוצה להראות לכם כשאני תופרת, אני תופרת בצורה כזאת שאני לוקחת את העין מלמעלה, מימין, עין מלמעלה משמאל. אני אעשה קשר. לוקחת שוב פעם עין מימין, שימו לב, עין משמאל. את החוט אני שמה מעל ואז אני מסתירה אותו בתפירה. שוב פעם, עין מימין, זה לא כל העין אם תשימו לב, זה חלק מתוך העין. ואני גם מסתירה את קצה החוט בתפירה. שוב פעם ימין ומשמאל. ואחרון. ומשחילה את החוט בין התפר שתפרתי מעל. אני חותכת את השארית. והופכת את המכנסיים. רואים? נשאר לי לעשות את החגורה. אני כבר העליתי 80 עיניים. אני רוצה להראות לכם איך אני מסתירה את החוטים בפנים. אני נכנסת בין שני עיניים.
מלמטה ולמעלה, ופשוט מושכת את החוט ומוציאה. אני אגזור את השארית. מה שאני עושה זה האמצע שלי. אני פשוט לוקחת לקנה מידה בערך כמה מההתחלה, נכנסת בצורה כזאת, 1, 2, 3, 4, 5 עיניים מההתחלה בערך. משחילה בעדינות כדי לא לפגוע בצבע הלבן. אני לוקחת את הקנה מידה שלי בערך כמה שורות מפה, 2, 4, 6 עמודים של הפטנט, 5 מפה בערך. נכנסת בין העיניים, ונכנסת בעדינות ומושכת את החוט לצד השני. אני אסיים מסביב ואני אראה לכם איך יצא. סיימתי להשחיל את החוט. אני תמיד מעדיפה לעשות קשר בפינה, כדי שבכל מקרה שאם ימשכו אותו הוא לא יצא מהצד השני, ממש בקצה. גם בחוט השני, בקצה השני, וככה עשיתי חגורה. מכנסיים לתינוקות מגיל 3 חודשים עד 6 חודשים. אהבתם? תעשו לייק, תרשמו תגובה. נתראה בסרטון הבא. להתראות.